איך יודעים שבא אביב, מסתכלים סביב סביב, בוקר טוב לכולם, אני לא רוצה ליצור כדי לא להעיר את כל השכנים, אבל איזה כיף, יום אביבי כזה שהחלטנו להוציא את כל הסט החוצה, עם המצלמה, עם העינות, עם הכוסות, ואל תשכחו, שאני רוצה להזכיר לכם, להגיד לכם ברוכים הבאים לתוכנית שוקות יין, אני המנחה שלכם טל גל כהן וזוהי התוכנית על יין באינטרנט, בכתובת winemaster.co.il וגם בישראלווינס.co.il. רגע, אני מתרגש, ישראל ווינס, כן? לא לשכוח. טוב, דיברנו על אביב, פסח ממש מאחורי הפינה, ויש לנו סדרה חדשה של יקל ססלוב שנקראת אביב. הסדרה היא לא חדשה, אבל יש בו כל כך הרבה דברים חדשים שאני חייב לספר לכם. קודם כל, הרביעה הזאת פעם הייתה שלישייה, היה קברנה, מרלו ומריאז' שזה הבלנד, והשנה פעם ראשונה בבציר 2010 נוסף לזה ילד חדש, השירז, שירז 2010 שהצטרף לחבורה הנחמדה הזאת. כל העינות האלה מגיעים מהגליל, מיקב קדיטה, זה היקב העיקרי, אפשר להגיד, של יקב ססלוב. ומה עוד? יש לנו פה תוויות חדשות, תוויות חדשות, תשימו לב, הנה יש פה ציפורים, ציפורים דרור, ככלי, ירגזי, אין לי מושג, האמת, זה אני חושב שאני כמעט ולא מכיר אף אחד מהציפורים שמופיעות פה, אבל מה שכן, אני חושב שהציפורים, כל ציפור מסמלת אזור אחר שהוא מאוד אופייני לאיפה שהיא חיה ומקננת וגדלה ולכן יש לנו ארבעה יינות. אני כבר אגיד לכם, 2010 כל יינות כשרים בדץ, כן? למה? כדי שעוד אנשים יוכלו ליהנות מזה. זה בסדר, זה לא עושה שום דבר ליין, זה לא משנה שום דבר מעשיית היין, אבל במקום שברי ססלוב, העינן, המנכ״ל, האיש עם המבטא, האיש עם הוואו, יעשה את הדברים בידיים, אז יש לו עוזר חרדי כזה שיודע לעשות את הדברים בשבילו. אבל תדאגו, ברי תואם כל יין, כל חבית, כך שהכל הוא יודע מה לעשות. ויש את רוני ססלוב, המדהימה, הנפלאה, היפהפייה, דוגמנית על, אבל עיננית מאוד מוכשרת, שבשנים האחרונות הצטרפה לאבא לעשייה, והיא מאוד מאוד גאה שהביא לי את העינות, היא אמרה, אני כל כך גאה ביין, אז אם היא גאה ואבא גאה, אז בואו נהיה כולנו גאים. אז ככה, יש לנו את ארבע עינות, כל העינות במחיר של 85 שקלים, הסדרה המרכזית של היקב, ואנחנו מתחילים לטעום את העינות, ככה אם תראו תרנגולים מסתובבים בחוץ, מסתובבות יותר, אנחנו רואים את תרנגולות, אז זה בסדר, אנחנו פה במושב, בבית, הוצאנו את הסט החוצה, שמש מדהימה, ואנחנו מתחילים לטעום. אנחנו נתחיל עם המרלו. מרלו אביב, בציר 2010. אחד הכיפים, אולי זה יהיה לכם שיעור ביין. למה? כי אם תקנו את העינות האלה, או תטעמו את העינות האלה, מרלו זה מרלו, קברנה זה קברנה, שירז, אני יודע, טעמתי קצת קודם, בטעימה מוקדמת, אז אני יודע כבר למה לצפות. בדרך כלל, ברוב המקרים, איך שאני פותח את העין, אני טועם איתכם, אבל הפעם החלטתי, כי ממש ממש סקרן אותי, לטעום קצת קודם. אז אני כבר יודע מה אני הולך לטעום. בקושי מרגישים נוכחות של עץ, וזה כל כך כיף, כי פתאום זן ענבים בא ואומר, אני פה, אני מרלו גאה. רך. עדין, עם המון המון תבלינים. יש פה קינמון ווניל ופירות יער אדומים, דובדבנים בעיקר. אפילו קקאו. כמו שאמרתי, רך, עדין. תנינים ככה מאוד עדין. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. שימו לב לפקק. זה לא פקק שעם רגיל. ברי ססלוב היה בין הראשונים בארץ להשתמש בפקקים מחומר מיוחד מועי פלסטיק, על מנת שאת היין שלו אתם לא חייבים להשכיב. גם בעמידה זה בסדר, ולפקקי שעם יש הרבה מאוד בעיות. כ5% מהעינות בעולם שיש בהם פקקי שעם יכולים לחלות באיזה וירוס, מחלה, חיידק, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שנקרא TCA, וזה פשוט נותן ליין טעם לא טוב. אז פה פתרנו את הבעיה. ויש לנו עכשיו את ססלוב שירז, זה הבחור החדש שהצטרף. כן, שירז,
שירה זו אוסטרלי כמעט. כמה תבלינים, פלפל שחור, ועלי דפנה, ואגוז מוסקט, וקינמון, ווניל, כן, מהעץ האמריקאי, וקצת קינמון, וקצת קרמל. שנייה, השירז הזה הוא פשוט גדול, שמן, מאוד ג'וסי, יין ג'וסי אפשר לקרוא לזה ככה. ונעבור לקברני סוביניון. קברני סוביניון, מלך מלכי הזנים בארץ ובעולם. אני כבר יכול להגיד לכם, קחו את זה, זה קברני. פירות שחורים, פירות אדומים, שזיפים, וכמובן המון המון תבלינים. דיברנו על הקפה, ודיברנו על האגוז מוסקד, ודיברנו על הקינמון, ואפילו שוקולד. מרגישים כאילו אכלנו איזה שוקולד מריר, זה כל כך כיף. ועכשיו ליין האחרון, המריאז'. מריאז' או מריאג' או חתונה, שילוב, זיווג של כמה זנים. פעם זה היה קברני סוביניון ומרלו, עכשיו אנחנו מדברים על איזה חתונה, זה חתונה המונית, שלא להגיד אולי אורגיה של קברני סוביניון, מרלו, שירז, ויש גם את הפטי ורדו ואת הנביולו ואת הקברני פרנק. שישה זנים שיש ביין הזה. נביולו, איטליה, צפון איטליה. וואו, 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 איזה שמח היין הזה. שמחה אביבית. קחו את כל המאפיינים של קברנה ומרלו, הפירות האדומים והפירות השחורים. תוסיפו לזה המון תבלינים, המון, המון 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 תבלינים, מתבלינים חמים כמו ציפורן וקינמון, ועד אפילו עשביות כזאת מאוד מאוד נעימה, כמו למון גראס ודברים כאלה, ועל הכל, על הכל קצת מייפל מתקתק, איזה כיף. טוב, חברים וחברות, עם החתונה הזאת אני רוצה להיפרד ממכם. סדרה חגיגית לאביב של יקה ססלוב, מתנה נפלאה להביא קברני מרלו, כל אחד מהם עושה את העבודה, ואם תביאו את ארבעתם בכלל תהיה שמחה גדולה על שולחן הפסח. שיהיה לנו חג שמח, שתהיה לנו שנה טובה, כי כן, גם פסח זה סוג של תחילת שנה, וכוס אחת ביום, כוס אחת תהפוך אותנו יותר טובים, יותר מאושרים, אולי פחות זבובים, ומה אני אגיד לכם, רק בריאות. לחיים.